רנגורו. שלום חברים, ברוכים הבאים לרנגורו COIL. אני גדי סולומון, והיום אנחנו נדבר על פונקציית לייב טרק בשעוני גרמין. אז מה זה לייב טרק? זה בעצם מעקב חי אחרי המיקום שלכם, איפה שאתם נמצאים. אתם יוצאים לרוץ ולא רוצים להדאיג את החבר'ה שבבית, את המשפחה, את האישה, את הבעל. אז אתם מפעילים לייב טרק וככה הם יכולים לדעת איפה אתם נמצאים, איפה המיקום האחרון שלכם. זה טוב גם בעיקר אם אתם רצים לבד מטעמי בטיחות. אז בואו נראה איך אנחנו מפעילים את הלייב טרק. כדי להפעיל את הלייב טרק, הטלפון והשעון צריכים להיות מחוברים באמצעות הבלוטוס. אנחנו ניגשים לגרמין קונקט. מהגרמין קונקט יש לנו פה לייב טרק, אנחנו לוחצים על לייב טרק. ומהאופציות שיש לנו, אנחנו בוחרים ממי אנחנו רוצים לשתף. אנחנו יכולים לשתף באמצעות דואר אלקטרוני, פייסבוק, טוויטר וכולי. אני בוחר באמצעות הדואר אלקטרוני, ואני לוחץ על הפעל לייב טרק. ברגע שאני עושה את זה, אני אקבל הודעה בטלפון שיש חיבור בין השניים. ועכשיו בעצם אני יכול להתחיל את הריצה שלי, לשים את הטלפון מאחורה בווסט ולרוץ. בתום הריצה, אני לוקח את הטלפון ועושה עצור לייב טרק, שואל אותי אם אני בטוח, אני בטוח. אתם רואים, אנחנו מקבלים חיווי שהלייב טרק עצר. צריך לקחת בחשבון שיש לנו מספיק סוללה במכשיר הסלולרי וגם מספיק סוללה בשעון כשאנחנו יוצאים לרוץ, כדי שבעצם הדבר הזה יוכל לעבוד לאורך הרבה זמן. שיהיה בהצלחה. Go!